יודע מה אני מרגיש? שכולכם בתוך, כאילו, אתם זכירים אותם המחשב, כאילו, מה, זה, אני לא יודע איך להזמין. זה גדר תורה. בואו נמשיך, ועל ידי ההבנה... אני מסתור להבין שאתם המחשבה שלי בכלל. שאתה אומר שלי, למי אתה מתכוון? אנחנו לא בתוך המחשבה שלנו. לא, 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 פתאום, כאילו, פתאום, אתם... אתה מחובר, אנחנו מחוברים למחשבה שלך, כשאתה אומר, תתרכז. כשאתה אומר שאנחנו בתוך המחשבה שלך, יש שתי אפשרות לחשוב על זה. אפשרות אחת שאנחנו בתוך המחשבה שלך, ולזה לא התכוונת, התכוונת שאנחנו בתוך המחשבה שלך, נכון? אנחנו לא בתוך המחשבה שלך. נכון, אבל הבנתי. תתרכז, תתרכז. אוקיי. תתרכז. יש כולם בתוך המחשבה שלי כאלוהים. אבל אז זה לא כולם בתוך המחשבה שלי, זה כולם בתוך המחשבה של כולנו. יש מחשבה אחת של כולנו, שאנחנו בתוכה. רגע, רגע, חכה. עכשיו, על זה לא התכוונת. אתה התכוונת שכולנו בתוך המחשבה שלך. של פה המחשבה, וכולנו בתוך המחשבה, נכון? כן. למה התכוונת? תכף תראו שהוא יגיד שהוא התכוון לזה. הרגשתי? כן. שאנחנו לא באמת קיימים, שאנחנו קיימים רק בתוך המחשבה שלך, נכון? כן, שהכל זה המחשבה שלי. כן, כן. שהכל זה המחשבה שלי. אתה אמרת שזה מה שאמרת, פעם. ואני אומר לך שזה טעות, שזה לא נכון. בסדר, זה, אבל זה... אבל תבין למה זה לא נכון. חכי, ילד, קודם כל תבין. תקשיב למה זה לא נכון. אנחנו לא בתוך המחשבה שלך, אנחנו מחוברים אליך דרך המחשבה שלך. תקשיב, העולם הוא לא בתוך המחשבה שלך, כי המחשבה שלך לא גדולה יותר מכל העולם. יש מציאות שיש בה אותך ואת המחשבה שלך ואותנו, ואנחנו מחוברים אליך דרך המחשבה שלך. חלקים מהמציאות נמצאים בתוך המחשבה שלך, אבל לא כל המציאות בתוך המחשבה שלך, כי אתה קטן ממנה. מה הבנת? חלקים מהמציאות נמצאים בתוך המחשבה שלך. כרגע. אבל המציאות לא יכולה להיות רק בתוך המחשבה שלך, כי היא יותר גדולה ממך במחשבה שלך. השאלה אם אני זה המציאות, אז לא תהיה בעיה. אבל אז אנחנו מדברים על פרספקטיבה שלך, זה לא המציאות. פרספקטיבה שלך, זה משמעות, שכרגע אני עדיין פה בשניים. כן, אבל אני אומר גם משהו אחר, שתבין שגם הפרספקטיבה, נגיד היא לא בתוך, בוא נגיד שאני זה הצמצום הזה, אבל היא לא בתוך המחשבה שלי כצמצום. יש את החושב, יש את הדבר שאנחנו חושבים, ויש את המחשבה שמחברת. ושלושנו באותה היררכיה בעיקרון. אתה יכול להגיד מי בתוך מי. אולי יש מחשבה ששנינו בתוכה. לא כל חושב. יש אותה, את מי שחושבים עליו. יש את מי שחושב. החושב, הנחשב והמחשבה. יש את הספר שבו הכל מבואר. אחר כך מזמנך כל משלתי. לא, אני אומר לכם ברצינות. אני רק נותן לכם הקדמות כדי לעודד אתכם לקרוא. יש פה סיכום של כל הנושאים. אני לא רוצה לומר, כל הנושאים נמצאים פה. אני מדבר איתך אונליין עכשיו, אני מרגיש את זה. אבל אני מסביר לך שמה שאני מדבר איתך אונליין צריך לקרוא את כל הספר ולפרש אותו. יש לך בספר מסודר. אז מה שהוא חוברו, שהוא בקיצור, שאני שואל מה אני חווה. איזה עבוד הנושאים. אני אחדד לך את זה עוד פעם, בשביל מי שיקשיב להרצאה בווידאו אחר כך. אני אסביר את זה עוד פעם. יש פרספקטיבה שאתה אלוהים. בפרספקטיבה שאתה אלוהים, כולם בתוך המחשבה שלך. המקום והזמן בתוך המחשבה שלך, ואתה גדול מהמקום והזמן. אתה גדול יותר מכל המקום ומכל הזמן. יותר גדול מהמקום ומהזמן. המקום הוא אינסופי, הזמן הוא אינסופי, ואתה יותר גדול מהם. בסדר? זה פרספקטיבה אחת. עכשיו אתה אומר, הכל בתוך המחשבה שלי. אוקיי? מעליה יש פרספקטיבה שהכל אחד, שאין הכל בתוך המחשבה שלי, אלא אין הבדל ביני לבין מה שאני חושב עליו. בסדר. אבל עכשיו אנחנו מדברים מתחתיו. מתחתיו יש אותך, שאתה אומר, יש אותי, יש את מה שאני חושב עליו, ויש את המחשבה שמחברת בינינו. מה שהוא חושב עכשיו זה את המחשבה. אבל אל תגדיר שהדבר שעליו חושבים נמצא בתוך הדבר שחושב עליו. זאת אומרת, יש אותך שחושב, יש את הדבר שעליו אתה חושב. השולחן לא נמצא בתוך המחשבה שלך, השולחן נמצא בחוץ, אתה נמצא פה, והמחשבה מחברת ביניכם. אוקיי. המחשבה גורמת לך, מקשרת אותך לזה שיש שולחן. אבל בסוף אני... היא יוצרת לך העתק שלו אצלך, אבל הוא לא היה בתוך אחת, אני לא יכול לשלוט בו. דוגמה. אולי לא קיים. יכול להיות, אבל זה הנושא אחר. אתה עכשיו, וגם הוא כתוב בספר. עכשיו, לא, אתה צריך לדעת. עכשיו תקשיב, עכשיו תקשיב. אתה עכשיו חושב על השולחן, נכון? כן.
ונגיד שהוא בתוך המחשבה שלך, נניח, אז תזיז אותו שמאלה, אתה יכול? אתה לא יכול. תזיז אותו ימינה, תגרום על הרכב באוויר, אתה לא יכול. הוא לא בתוך המחשבה שלך. יש שולחן בחוץ, ויש אותך כחושב, ויש העתק שלו בתוך המחשבה שלך, אבל זה לא הוא. יש משהו ממנו בתוכך, אבל הוא שם, הוא לא קשור אליך, אתה לא יכול, אתה עדיין מוגבל אליו. זה מה? תסבירי. לא מייס לך, הסבר לך את הדברים, תאמין לי שהאמת עדיפה מכל דבר אחר. אני זוכר. כן. כשאנחנו חושבים, אז יש אותי, ויש את השולחן, ויש את המחשבה שחושב. זה כל אחד אמרת לך. נכון, וזה אחד, אוקיי. כן. אבל המחשבה היא לא בתוכי. השולחן לא בתוכך. אני לא יכולה להזיז אותו. כן, אם הוא בתוכך, תזיזי אותו. השולחן במוקר יכול להיות גם סגור. ואני יכולה לדמיין שולחן בתוכי, ואז אולי להזיז אותו. כן, אבל זה שולחן אחר. זה אחר. זה נכון, שאת בחלום, אם אתה דמייני, גם השאלה אם אתה יודעת שאת בתוך חלום. בקיצור, זה לא בתוכך. וכל שכן, שלא כל המציאות בתוכך. יש הרבה אנשים שמתבלבלים, חושבים שכל המציאות בתוכם. נכון. לא, לא, המציאות לא בתוכך. המציאות היא אינסופית, היא לא יכולה להיות בתוכך. אין אפשרות. מקסימום חלק, אבל לא הכל. ואתה חלק ממנה, אם אתה חלק מהמציאות, אז איך היא בתוכך? אוקיי, אוקיי. אם אתה יותר קטן מהמציאות, איך המציאות בתוכך? אם יש אתה ויש מציאות, זה אומר שאתה לא שלם. אם אתה לא שלם, אז איך אתה חושב שהמציאות בתוכך? אז גם, רגע, זה פתאום... אבל זה מה שקודם, אמרו, בוא נקרא, תסתכלו. אז המציאות, אז פתאום זה... בוא נקרא מלמעלה. אז בסדר שאתה משימת על המציאות. אם אתה אומר שהמציאות יותר סבבה, אבל שתדעי שזה את. שתדעי שלא משנה את מי תאשימי, את בעצם מאשימת עצמך. גם שאת מאשימת השכן, זה כמו שיד ימין תאשימי את עצמו. המציאות יותר גדולה ממני. מה? אתה אמרת עכשיו שהמציאות יותר גדולה ממני. נכון, אבל היא גם את. היא גם אני. אז אולי החלק הזה שאני רואה אותו קרה הוא לא אני? אין, בסוף זה את. בסוף את זה הסך הכל השלם. בוא נקרא את זה מלמעלה. אני חשבתי שאני מכיל את כל המציאות. בוא נקרא את השורה השנייה. המציאות מכילה אותי, זה מספיק. בוא נקרא את השורה השנייה. מה אמרת עכשיו? אני חשבתי שאני מכיל את המציאות. לא, המציאות מכילה אותי, ואני צריך לזדות עם המציאות, לא יצא לזדות עם. משהו כזה. תקרא את השורה השנייה, והאדם לא מבין שאלוהים...